לכמה סבבי בחירות אתה חושב שאנחנו ניכנס? אז אומרים באמת שלפני ביאת משיח לא הצליחו להקים ממשלה בישראל. מי נראה לך התייאש קודם? ציבור הבוחרים או הפוליטיקאים? ציבור הבוחרים. אני אתן לך עכשיו מילים ואתה תשלים לי אותם. הם התייאשו. התייאשו? התייאשנה היא? היא תתייאשנה! מה? רגע. מתייאשים? הוא תתייאשנה! את הדרך של ההנהגה זה יהיה מלך המשיח, הרבה. כן? לא. שחור? לבן. זקן? מתגלח? לא, רק אמרתי זקן, מה? חלט? כחול. מי תייאש קודם מהרעיון הזה, אני או אתה? אני חושב שאתה. סגול? אדום. שמש? זורחת. מהתחת, יפה!